חיים בתקופה מאוד דינמית, אז יש כל הזמן חידושים. המטרה העיקרית היא כמובן מצד אחד להגיע למקסימום טיפול אונקולוגי כך שלא תהיה חזרה לא מקומית ולא בגוף כולו, ומצד שני לשמור על האסתטיקה ועל האיכות החיים של האישה. א', לנסות לשמר כמה שיותר גם כשהגידולים גדולים, לדוגמה ניתוחים שנקראים ניתוחים אונקופלסטיים, אלו הם ניתוחים שמשלבים מצד אחד עקרונות אונקולוגיים ופלסטיים. כמובן, גם בתחום האונקולוגי, השיתוף הפעולה שבין הכירורג לבין האונקולוג נעשה יותר ויותר הדוק. ישנם שכלולים בתחום הדימות. הדימות, הכוונה היא לאותם דרכים שבהם אנחנו מגלים את הגידול. יש חידושים טכניים בתחום הכירורגיה, אם זה בכיוון של זיהוי הגידול לפני הניתוח, אם זה בתחום של זיהוי גבולות נקיים תוך כדי ניתוח, אם זה בשילוב של פתולוג תוך כדי ניתוח. בעבר נהגו לתת קרינה במשך, תלוי בגודל השד, 5-6 שבועות. לאט לאט למדו שאפשר גם לקצר, וכיום למדנו גם שבסוג מסוים של גידולים ניתן לטפל בקרינה תוך כדי ניתוח, מה שנקרא קרינה תוך ניתוחית. וכל הדברים האלה בעצם מיושמים כיום מהר יחסית למה שהיה קודם, לטובת האישה, לטובת שימור האסתטיקה שלה, איכות החיים שלה, וככל נעשה לטובת החולה.